שערוריה בגלל סלפי. לפני חודש בתחרות מיסטבל בלס וגאס, מלכות היופי של ישראל ועיראק החליטו להצטלם יחד, להעביר מסר של שלום, אבל במקום תמיכה מיס עיראק קיבלה איומים, ועכשיו היא מדברת על זה, רק עכשיו היא מדברת על זה אחרי שמשפחתה עזבה את עיראק. בראיון עם שליחת כאן בניו יורק, דניאל זירי מספרת. זה היה אמור להיות מסר של שלום, אבל מהר מאוד פרצה השערוריה. 92 מתמודדות הגיעו בחודש שעבר להשתתף בתחרות מיסטבל בלאס וגאס, אירוע חגיגי שנערך במשך כמה ימים. אחת הנשים על הבמה הייתה שרה עידן, מלכת היופי של עיראק. השתתפותה בתחרות, היא מספרת לנו, מילאה אותה בגאווה, לעיראק לא הייתה מתמודדת כאן 45 שנים. אבל כל זה השתנה עם תמונה אחת באינסטגרם, סלפי עם מלכת היופי של ישראל, הדר גנדלסמן, והכיתוב, שלום ואהבה ממיס עיראק ומיס ישראל. We talked for a little bit. She was kind of worried about approaching me. She said that, like, I didn't know how you would react. I said, why? She said, you know, because of what's going on between Israel and, like, you know, Iraq. I said, listen, we're here to represent peace. So let's take a picture, let's, you know, let's show the world. שרה מתגוררת כבר כמה שנים בארצות הברית, היא לא שיערה לרגע שתקבל תגובות שליליות, שנאה ואפילו איומים בעקבות התמונה. All these conspiracy theories, I'm hired by the government to do that and things like that, and you know that's not true, and like you know you wish for the people to know like what's in your heart. כבר עבר חודש מאז קרה הכל, אבל היא בוחרת לדבר על זה רק עכשיו, אחרי שהצליחה להוציא את משפחתה מעיראק עם תחושת ביטחון גדולה יותר. What did you fear the danger was for your family? Oh my God, like they will kill them, and you know, it's not something that, it's very normal. A lot of people, they got killed, a lot of people got fighting and got killed in Iraq. Mm-hmm. Even though like now Iraq, the situation is better than it used to be, החיבור עם הדר גנדלסמן נעשה מעבר לתמונה. השתיים בילו יחד במהלך התחרות ונהיו חברות. היא סיפרה לי על איך זה לחיות בעיראק, ואני סיפרתי לה איך זה לחיות בישראל, שזה דברים שאף פעם לא הייתי חושבת עליהם אפילו, וזה היה מאוד כיף לשמוע את הצד השני של המטבע ולדעת איך שם חיים. למרות החוויה הלא נעימה, האכזבה מתגובות העיראקים ובקשות רבות להוריד את התמונה, היא מציינת בתקיפות שאינה מתחרטת על הפוסט. לא, בשום שלב לא חשבנו להוריד את התמונה. בהתחלה שהתחילו האיומים על שרה, כן דיברנו על זה של מה כדאי לעשות ואם כדאי להוריד את התמונה, אבל שתינו חשבנו על זה שבעצם עשינו את התמונה הזאת במטרה מסוימת, ובגלל זה לא צריך להוריד אותה, כי המטרה של התמונה הייתה להראות שאפשר שלום, ולא בגלל איומים או בגלל פחד נוריד את התמונה. הדר לא קיבלה איומים מהצד שלה, היא חוששת בעיקר לחברתה החדשה. ויש הרבה שיח על התמונה, ואני מפחדת שזה יגרום לעוד בלגן, אבל שרה מאוד אופטימית לגבי העניין, והיא רוצה עדיין להמשיך כמה שיותר לדבר על שלום. We were told, you know, different things about the whole thing that happened, you know, between Palestine and Israel. And a lot of people don't recognize, I'm here, you know, I have Israeli friends, I have Jewish friends, I know a lot of them, they were born and raised in Iraq, and they were kicked out of the country, and it's not just from Iraq, from other countries too. I know a lot of Muslims, they live in Israel, but no, you know, Jewish live in Palestine, this is not right. Like, I think they need to come to terms, they need to fix this whole thing. חודש אחרי שחלקו את החוויה המשותפת בלאס וגאס, הקשר עדיין קיים. קשר עדיין טוב, כל הזמן באינסטגרם ובוואטסאפ, אנחנו כל הזמן מנסות לשמוע על קשר למרות המרחק ולדעת מה קורה אחת עם השנייה. כרגע זה יותר קשה, כי בכל זאת אנחנו לא כל יום ביחד, אבל אנחנו עדיין שומעות על קשר, כן. התמונה הזאת אמנם נעשתה סוגיה פוליטית ברשת, אבל בעבור הדר ושרה היא פשוט מסמלת התחלה של חברות ללא גבולות.
תראי לי קצת מיטה. שרה, אהובה שלי, אני מזמינה אותך ואת כל המשפחה להתארח אצלנו. המשפחה שלי רק מחכה להכיר אותך כבר, ואני אוהבת אותך.